פוליטיקאי כזה. כן, אבל לפעמים זה על חשבון אחר, לפעמים זה על חשבונך. אני מסביר עוד פעם, מה המבנה פה? טוב, תכף נראה את זה. מה שאני מחדד עוד פעם, כל מניפולציה שבן אדם עושה החוצה, היא מניפולציה שגם הבן אדם עושה פנימה על עצמו. התשובה לכך היא, שהדרך להתחמק משאלות, אחת מדרכים להתחמק משאלות היא, על ידי זה שאתה משיב תשובה סגורה כללית ושאלה מוגדרת, ולאחר מכן אתה ממשיך ומסיים את התשובה שלך בשאלה פתוחה וחוזרת לצד הנגדי. מה זה אומר? יש, זה עובד ככה, יש קודם כל דבר שנקרא תשובה סגורה ותשובה פתוחה. לדוגמה, קודם כל מה זה נקרא סגור ומה זה נקרא פתוח. סגור פירושו מחויב, מוחלט, שאין עליו שאלות, ודאות. פתוח זה שאתה מתחיל לשאול עליו שאלות, זה נקרא פתוח. לדוגמה, אתה רוצה לאכול? כן, לא. זה נקרא תשובה סגורה. אתה רוצה לאכול? מה יש לאכול? זה תשובה פתוחה. אני לא יודע, אכלתי אתמול, זה תשובה פתוחה. אוקיי? דוגמה, מה... נגיד, מתי את מתחתנת, לדוגמה, נגיד שאלה לי מתי את מתחתנת, נגיד, התשובה סגורה, בקרוב. התשובה פתוחה, עכשיו התחלתי לצאת עם מישהו, מה זה כל הסיפורים האלה? עכשיו, אם אתה רוצה שיעבירו אותך תחקיר ביטחוני, תתחיל לספר סיפורים. אם אתה רוצה לסיים את השיחה, תן תשובה סגורה. בקרוב, או תשובה עכשיו, אבל בוא נמשיך, אוקיי, זה לא בקרה. יש דבר שנקרא תשובה סגורה, ויש תשובה פתוחה, זה דבר ראשון. ודבר שני, יש תשובה מוגדרת, ויש תשובה לא מוגדרת. לפעמים שאתה שואל מישהו שאלה, לדוגמה, אתה שואל את ראש הממשלה, כיצד תטפל בבעיית מחירי הנדלן? יש תשובה מוגדרת. אני אגרום לכך שבקרן קיימת, ישחררו יותר קרקעות, למרות שהם רוצים את הכסף, נוותר על הכסף כדי שמחיר הקרקע ירד, ואז יהיה יותר נדלן בארץ. זו תשובה מוגדרת. יש תשובה לא מוגדרת. כיצד תטפל בבעיות הנדלן בארץ? אני אטפל בבעיות הנדלן בארץ בצורה הטובה ביותר. מה אמרת? לא אמרת כלום. אני אקרא תשובה כללית, ושאינה מוגדרת. זו תשובה שלא אומרת כלום. נגיד, כיצד תפעל למגר, נגיד, כמו לדוגמה, אם יירו עלינו רקטות מעזה, אנחנו נפעל בזמן ובמקום הנכון להגיב בהתאם. מה זה אומר? כלום. לא אמרת כלום, לא אמרת כלום, לא אמרת שום דבר, אבל אמרת משהו באופן נחוש, אבל לא אמרת שום דבר. אז ככה, אז עוד פעם, יש לנו ככה, יש לנו דבר שנקרא תשובה סגורה ויש תשובה פתוחה. יש תשובה מוגדרת ויש תשובה לא מוגדרת. עכשיו, הטכניקה אומרת כזה דבר, אם שואלים אותך שאלה ואתה לא רוצה לתת תשובה, אתה נותן. תשובה סגורה ולא מוגדרת. אתה כי נותן תשובה שהיא לא מושכת אחריה עוד שאלות, והיא גם לא אומרת כלום. קודם כל, תן תשובה שלא אומרת כלום, וגם תנסח אותה בצורה כזאת שהיא כאילו תשמע מאוד ברור שאין... מה יש לשאול? רגע, זה גם דבר על השאלה, על התשובה הפתוחה. לא. אם מישהו שואל אותך שאלה, ואתה לא רוצה לתת תשובה, ואתה לא רוצה להיכנס איתו לשיחה על הנושא, תן תשובה סגורה, תשובה של כן, לא שחור לבן, תשובה שאין בה ספקות, אין פה כאילו מה להוסיף, לבחוש, אין פה כלום, ושהיא גם לא אומרת שום דבר. תשובה כללית. תשובה כללית לדוגמה... תשובה סגורה זה מה שכן. תן דוגמה לשאלה, תן אתה דוגמה לשאלה. מה העניינים? לא, אבל מה העניינים? הכל טוב. זה לא אומר כלום. איך אתה עובד? זה לא אומר כלום, שנייה, הכל טוב. זה לא אומר כלום. ברוך השם הכל בסדר. זה לא אומר כלום. ותכף גם נראה את ההמשך, קודם כל זה לא אומר כלום, ודבר שני, תשובה סגורה. אבל בקרוב למשל, אם שואלים מישהי אם אתה מתחתן בקרוב, זה לא סגור, כי על זה גם אפשר לשאול, אם למשל אני אגיד, אני לא יודעת. לא יודעת זה הרבה יותר גרוע. למה? לא יודעת, עכשיו, מה לא יודעת זה... ובקרוב, מה זה בקרוב? אני אתן דוגמה. נגיד בקרוב, זה יותר סגור, בקרוב... זה יותר סגור מלא יודעת. כי לא יודעת, את בעצם נותנת תשובה שמשדרת ספק. את לא אמרת, כי לא יודעת, בעצם מה יותר מחויב? בקרוב? נגיד ש... מה יותר מחויב? בקרוב או לא יודעת? לא יודעת זה ספק. כשאתה נותן תשובה של ספק, אתה בעצם לא סיפקת
אפילו לא ברמת האשליה, לא סיפקת את הרצון של השני בתשובה, כי בעצם הוא שאל שאלה, הוא שאלה, הוא בא בספק, ואתה נתת לו ספק חזרה, אז איך אתה מצפה שהוא לא ישאל עוד שאלה? אוקיי, למה דווקא בקרוב? בקרוב כשאני ארצה. לא יודע מה, תכף יש פה גם המשך, גם איך לנפנף את הבן אדם בעוד נפנוף. אבל אני אומר, כזה דבר. הבן אדם שואל שאלה, הוא בא מפוזיציה של ספק. עכשיו, אתה נותן לו תשובה. עכשיו, השאלה איזה תשובה אתה נותן לו? האם אתה נותן לו תשובה שתיתן לו תחושה של ודאות? או שאתה נותן לו תשובה שתיתן לו תחושה של ספק. אם אתה נותן לו תשובה של מחויב, כאילו השתקת אותו, עכשיו אתה גם נותן מחויב שלא אומר כלום, כאילו כל שכן מחויב שהוא רוצה לשמוע, כמו גם בכותרת המילה הראשונה, המילה פוליטיקה, ככה זאת פוליטיקה, נגיד, האם תעשה ככה וככה, ואז אתה נותן לזה תשובה כללית שלא אומרת שום דבר וכו' וכו'. אוקיי, אבל יש פה עכשיו המשך, שני דברים, אחד תיתן תשובה סגורה ולא פתוחה, שתיים, תיתן תשובה כללית שהיא לא מוגדרת, אבל שלוש, ולאחר מכן, אתה ממשיך ומסיים את התשובה שלך בשאלה פתוחה וחוזרת לצד הנגדי. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שמישהו שואל אותך שאלה, נו, שמישהו פה ייתן דוגמה לשאלה, נגיד שהוא רוצה להתחמק ממנה. בן כמה אתה? אוקיי, קודם כל, אני רוצה לראות... לא, כמה נראה זה לא טוב, כי עכשיו פתחת דיון על מה שלא רצית לדבר. אוקיי. אוקיי. דוגמה. לא נראה. לא, דוגמה, דוגמה. נגיד שמישהי, אתה עושה מישהי, בן כמה אתה. עכשיו, קודם כל, גם בראש שלך, אתה צריך לשאול מה היא רוצה לשמוע. מה אתה חושב שהיא רוצה לשמוע? צריך לשאול, לא, מה, אז למה שלא תענה לה? אני אגיד אם היא רוצה לשמוע 28. זה מה שאתה חושב שהיא רוצה לשמוע? אז אתה אומר לה, בן 28, ולמה את חושבת שזה משנה? את התשובה שלך נתת סגורה חד משמעית, פה היא שאלה שאלה סגורה. לא, אבל לא שקר, אני לא רוצה לענות גם את האמת. קודם כל, אתה לא רוצה לשקר, אתה בבעיה, אנחנו מדברים, הלך להתחמק. לא, לא הלך... לא התחמק, תעני. לא, אוקיי, תראה, אוקיי, נגיד ש... בסדר, יש מינונים שונים. אוקיי. קודם כל, נגיד שאתה רוצה לשקר, אז אתה יכול כתשובה לא נכונה ולהעביר את השאלה, אבל בוא נניח שאתה רוצה להתחמק. אז אתה פותח על זה דיון. אתה פותח דיון, למה את חושבת שזה משנה? תראה, עוד פעם, השאלה היא, זה הרי פה, זה סוג של משחק, השאלה היא כמה בן אדם השני ממוקד בפוקוס שהוא רוצה את התשובה הספציפית. נגיד שאתה תהיה באיזשהו מקום וצריכים מספר תעודת זהות. מה מספר תעודת זהות? בלי זה אי אפשר להתקדם השלב הבא, לא משנה. טוב, אבל מה מספר תעודת זהות? אבל אני צריכה את המספר תעודת זהות. תבין עוד פעם, יש, כאילו גם יש פה סוגי מילונים, השאלה למה היא שואלת? אם השאלה שלה, אני אתן לך דוגמה, אם השאלה שלה מחויבת, אז אתה בבעל לצורך העניין, ואז אתה צריך להחליט, האם אתה רוצה לתת תשובה ולא לדבר על זה, אתה יכול להגיד, אוקיי, המינימום אני אתן את התשובה, אבל אני לא רוצה שנדבר על זה יותר מדי. ואז אתה כאילו עובר לשאלה, ואז אתה דוחף שאלה אחרת לשולחן. אבל אם נגיד השאלה שלה לא מחויבת, נגיד שואל בן כמה אתה, אז אתה יכול, אז אם באמת זה לא קריטי לך, אז אתה יכול דוגמה להגיד, אני בגיל טוב, או בגיל שאפשר לסמוך עליו, לא יודע מה, משהו שלא אומר הרבה, או את יכולה להיות רגועה לגבי הגיל שלי. צעיר, אני צעיר. לא, אבל זה משהו צעיר. צעיר. לא, יחסית. השאלה מה היא רוצה לשמוע, כאילו מה היא רוצה לשמוע, תן לה את זה כהגדרה, ואז תשאל שאלה אחרת. תשאל שאלה, או בין כמה היה בן זוג האחרון שלך, בכלל עבר את הנושא למשהו אחר, דוגמה. או איזה גיל היית רוצה, למרות שזה פחות טוב, כי זה מעביר אותם את הפוקוס אליך, כי אז היא עושה את השלחה אליך. למה? אתה שואל אותה, מה? לא, אבל מה את רוצה, אבל מה את רוצה ביחס אליו, ביחס אליו. כי מה היא רוצה, נכון שהיא חושבת על עצמה, אבל אז היא גם בודקת עוד פעם את הגיל שלו. אבל מה, אתה יודע את התשובה של הגיל שלך? לא, זה פחות טוב. אבל מה, אתה יודע את התשובה של הגיל שלך? לא, בהנחה שהוא לא רוצה לתת לה את התשובה, והוא רק רוצה להעביר נושא נגיד, אז הוא יכול להגיד לה, השאלה מה עומד מאחורה, השאלה מה מהות השאלה, באיזה סיטואציה, באיזה, כשאני אתן לך קו כללי, זה משחק שמחויב ואפשרי. יש בן אדם אומר מחויב שאני רוצה את התשובה, אז אתה לא יכול לברוח. ויש בן אדם שאומר אני רוצה איזה תשובה, באופן אפשרי, ואז אם הוא באמת רוצה את התשובה, גם לא יכולת לנפנף אותו בתשובה יחסית. אם נגיד
שאתה בא לפוליטיקאי ואתה אומר לו, תקשיב, איך אתה פותר את בעת הנדלן? אז אם אתה שואל שאלה כללית, אז הוא מנפנף אותך בתשובה כללית, ומעביר, ואחר כך זורק רפש על מישהו אחר ועוברים נושא. אבל אם אתה באמת רוצה את התשובה, אתה אומר לו, תקשיב, הבנתי שאתה תעשה את הכי טוב למען המדינה, הבנתי, אבל איך תעשה את זה? הוא אומר לך, על ידי שנפעל לפי השיקולים שישוקלו בזה, הבנתי שתפעל לפי, אבל איך בדיוק אתה מתכונן זה? ואז כל פעם שהוא נותן בורח לכלי, אתה מחזיר אותו לספציפי. זה בהנחה, זה בהנחה, שאתה באמת רוצה את התשובה. עכשיו, כל הדו-שיח הזה מתנהל בתוך הבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו שואל את עצמו, למה אני רוצה ככה וככה? כי ככה וככה, תגיד לי, אבל מה, לא הגיע עכשיו שעת צהריים צריך לאכול? הרי זה אותו דבר, עכשיו אם הבן אדם באמת רוצה את התשובה, אין דבר כזה, לא הבנתי, אבל למה אתה רוצה את זה? לא, כי זה... אבל למה את ההוא שם אני רוצה? עכשיו אם לא, הבן אדם עושה בתוכו את המניפולציה, ואז הבן אדם שואל את עצמו שאלה, ואז הוא נותן לעצמו תשובה שלא אומרת כלום, כאילו תשובה חד משמעית, ככה זה וזהו, שלא אומרת כלום, ועובר לשאלה הבאה. ואז הוא מתפלא אחר כך הוא לא מצא תשובה לשאלה הראשונה, כי הוא לא באמת רצה, כי השאלה לא הייתה אצלו בבחינת מחויב. אבל בכל מקרה פה יש סוג של משחק של מחויב מול אפשרי, של מחויב מול אפשרי, שכאשר מישהו שואל אותך שאלה, ולא בהכרח שהוא רוצה את התשובה באופן מחויב, יכול להיות שהוא רוצה אותה רק באופן אפשרי, יחסי חלקי, אז מה שאתה יכול לעשות, אתה יכול לתת לו תשובה סגורה, שזה נקרא תשובה מחויבת, שהיא משדרת ודאות, ושאינה מוגדרת, כי אתה עדיין יכול להגיד משהו שיש לו תרתי משמע, או משהו שלא אומר הרבה, כמו כל בן אדם, למה אתה רוצה ככה ולא ככה? כי זה עושה לי טוב ולא עושה לי רע. לא אמרת בזה שום דבר, כאילו, לא ענית על השאלה, אבל אתה כאילו נשמע אמרת משהו מאוד חכם, אבל לא אמרת שום דבר. ולאחר מכן אתה ממשיך ומסיים את התשובה שלך בשאלה פתוחה וחוזרת לצד הדלי. זה נקרא שאלת השכה. מה זאת אומרת שאלת השכה? שלפעמים הבן אדם שואל את עצמו שאלות, אבל זה בכלל סוג של השכת הדעת השאלות האלה, כי זה לא מתמקד בשאלה המרכזית. עכשיו, ברמה החיצונית, כשאתה מדבר עם מישהו ושואל שאלה, אתה לא רוצה את התשובה, אתה נותן לו את התשובה, אתה נותן לו איזו תשובה כללית, סגורה, אם אפשר שלא אומרת כלום יותר טוב, ואתה ישר זורק אליו איזו שאלה. אתה כאילו, אתה גם צריך כאילו את ה... לעשות את זה כאילו באופן טבעי, זאת אומרת שאתה מתחיל את התשובה, סוגר את הדיון, ומתוך התשובה אתה יוצא לשאלה אחרת, כאילו התשובה מובילה לשאלה אחרת. מסביר. רגע, ויותר מזה, ומה כתוב פה עוד דבר? וכתוב, אתה צריך לסיים בשאלה פתוחה. מה זה נקרא בשאלה פתוחה? כי גם יש שתי סוגי שאלות. יש שאלות פתוחות, שאלות סגורות. כמו בין כמה אתה זו שאלה? סגורה. אין הרבה מה לספר. גיל, נתנו תשובה. זאת אומרת, שאלה פתוחה, נגיד, מה אתה עושה בחיים? זו שאלה פתוחה. עכשיו, איך אתה יכול להתחמד? רגע, תעצור שנייה. עכשיו אני ברובריקה של כשאתה שואל שאלה את הצד השני, אם שואלים אותך שאלה, איך, אז ככה, קודם כל תנסה לתת, אם אתה לא רוצה לענות, תנסה לתת תשובה כללית וסגורה. תשובה חד משמעית שלא אומרת הרבה שנייה, ואחר כך, אוטומטית, תשלוף את השאלה לצד, תשאל את הבן אדם השני שאלה. אבל תשים לב שכשאתה שואל אותו שאלה, כשאתה לא שואל אותו שאלה, שהוא יכול לתת לך תשובה ולחזור חזרה אליך, כשאתה שואל אותו שאלה פתוחה, שעכשיו, אני עניתי לך, נכון, תענה לי גם אתה, אבל אתה שאלת אותו שאלה פתוחה, עכשיו בואו שכח את השאלה המקורית. אוקיי, אבל איך אתה יכול, כאילו, זה גם, זה שאלה די כזה, איפה אתה עובד? כאילו, מה אתה יכול להגיד בו, איפה אתה עובד? קודם כל, השאלה, מה אתה רוצה להגיד? שאלה גם מה אתה... לא, זה לא נכון. איפה אתה עובד? זה או שיש מקום עבודה או שאין לך. ואם יש מקום עבודה, זה או שאתה עובד פה, או שאתה עובד שם. לא נכון, לא נכון. דוגמה, נגיד איפה אתה עובד, נגיד שאתה לא עובד. איפה אתה עובד? ביזמות. חרטטנות. למה חרטטנות? לא, תראה, אם זה מה שאתה חושב על עצמך, זה בעיה אחרת. לא, תשמע. למה בסופו של... אתה רוצה לעבוד מתישהו? כן. אז זה נקרא יזמות. מה עושה בן אדם? תגיד לי, האם, תראה, בראש שלך יושבת לך מחשבה שאומרת, רגע, אבל אני לא מרוויח כסף, נכון? אבל יש אנשים שלוקחים כסף, בונים איתו עסק, ובמשך שלוש שנים לא מרוויחים כסף, אז מה זה אומר שהם לא עובדים?
אם היית, אם היה לך הרבה כסף, היית בונה חברה ומקים עסק, ואתה שלוש שנים רק מפסיד כסף כל חודש על החברה. אבל הם עושים צעדים שלהרוויח כסף. ואתה לא עושה צעדים. זה אדם שיושב בבית ולא עובד. אולי זה יותר טוב לא לעשות כלום. יכול להיות שזה יותר טוב. ולך תדע. אבל יכול להיות יותר טוב לא לעשות כלום. כשאתה אומר יזמות, כשאתה לא באמת יוזם, אתה לא מבין שפה הרעיון זה איך אתה מתחמק מהשאלה, לא איך אתה עונה לפוליגרף. פה, בהנחה שאתה צריך להתחמק, תן תשובה כללית שלא אומרת הרבה, ותעביר את השאלה, תעביר לבן אדם השני, תדחוף לו גם שאלה, אבל לא שאלה כללית, תן לו שאלה שהוא צריך לספר סיפורים. צריך פה יכול להיות אינטור בדברים האלה, לסיום. צריך יכול להיות אינטור חבל. אבל השאלה המקורית הייתה, בהנחה שאתה רוצה לסלף. לא, ברור. עכשיו בן אדם אומר, מה, אני רוצה לסלף? מה פתאום? מי שמת? לא, הכל לא בסדר. הרי בן אדם במוח שלו, הוא משקר את עצמו בסופו של דבר, הוא שואל שאלה, ואז הוא נותן תשובה שלא אומרת כלום, והוא עובר כבר לשאלה הבאה לפני שהוא עונה לשאלה הקודמת. דוגמה. נגיד שבן אדם יושב עם עצמו, ושואל את עצמו, למה אני מפחד מאיזה משהו? אז הוא נותן תשובה שלא אומרת כלום, אז פתאום קופצת לו שאלה, רגע, טוב, ומה אני עושה כדי לפתור את זה? רגע, אבל מה עם השאלה הקודמת, למה אתה מפחד? כבר סיימת איתה, מה אתה עובר עכשיו השאלה הבאה? אבל זה כאילו, אתה מתחיל לחקור נושא אחד, ופתאום אתה מוצא את המחשבה שלך באיזה כיוון אחר. איך הגעת לשם? כי המוח שלך עשה מניפולציה לעצמך, כל פעם שאתה בא להיכנס פנימה, הוא נותן לך תשובה שלא אומרת כלום, ודוחף לך שאלה אחרת כדי שאלת השכה. ככה זה עובד בתוך המוח של הבן אדם. עכשיו ככה, ואסביר. בעיקרון, עליך לדעת את האמת, והיא שאתה לא באמת חייב לענות למה ששואלים אותך. ברמה העקרונית, אתה לא חייב לתת תשובות לאף אחד. זאת אומרת, אם אין ברצונך לענות לשאלה כלשהי, באפשרותך פשוט להשיב, אני לא רוצה לענות לשאלה הזאת, או אני מעדיף שלא להתייחס לשאלה הזאת, או אולי תשאל משהו אחר וכיוצא בזה. דנו, האמת היא שהאדם לא באמת חייב לספק תשובות לכל מה שאלה אותו. ברמה העקרונית, כשמישהו שואל אותך שאלה, ואתה לא רוצה לתת תשובה, פשוט תגיד לו, לא רוצה לתת תשובה. תגיד לו, לשאלה הבאה, בבקשה. גם זאת אופציה. ואף על פי כן, קודם כל זה המוחלט. ואף על פי כן, יש שני מצבים בחיים שבהם אם לא תספק תשובה, זה עצמו יהיה סוג של תשובה. זאת אומרת, אם נגיד שואלים אותך שאלה ואתה לא תיתן תשובה, זה עצמו סוג של נתת תשובה. נגיד שואלים מישהו, למה אתה רוצה את זה? והוא לא נותן תשובה, אז מבינים שהוא כנראה לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. זאת אומרת, יש שני מצבים שאם שואלים אותך שאלה ולא תענה תשובה, זה עצמו יגרום לכך שאולי הסיקו לך מסקנות שונות שאתה לא רוצה שהסיקו אותם עליך. ואם לא תספק תשובה, לפעמים זה גם יכול להשיג את המטרה ההפוכה. למה? כי אתה לא רוצה לספק תשובה כדי לא למשוך תשומת לב בנושא כלשהו שאין ברצונך לשתף אותו. ואם לא תשיב תשובה, ותעשה את זה בצורה הצהרתית של סירוב לשיב תשובה, לפעמים זה יגרום לכך שעוד יותר יתמקדו בנושא שעליו סירבת להשיב. נגיד לפעמים אתה באיזה מצב, שואלים אותך שאלה, ואם אתה לא תיתן תשובה, הרי למה אתה לא רוצה לתת תשובה? כי אתה לא רוצה כי אתה לא רוצה להיכנס לנושא הזה. אבל לפעמים אתה לא תיתן תשובה, אז עכשיו עוד יותר, אתה לא רוצה לתת תשובה, נכון? עכשיו בוא ננסה לבדוק יותר לעומק. לעומת זאת, אם אתה נותן תשובה כזאת יחסית שלא אומרת כלום וזה, אז... ולכן לפעמים רצוי יותר לתת תשובה, ואף על פי כן רצוי גם לדעת כיצד באפשרותך לתת תשובה לשאלה, שלא יראה שאתה מתחמק מלספק תשובות, ואף על פי כן בו זמנית כן יתחמק מלתת תשובה לשאלה שמרצוחה להשיב לו וכרצה בזה, בדיוק כמו מה שיש ברוב הפעמים שאתה רואה פוליטיקאי שמדבר איתך, שאתה שואל אותו שאלה, ברוב ככל המקרים הוא לא נותן תשובה לשאלה, הוא נותן תשובה שלא אומרת כלום, ומעביר נושא. בן אדם, טוב, זה רק פוליטיקאים. אבל גם הבן אדם ששואל את עצמו שאלות מהותיות, ב-100% במקרים, או ב-99% במקרים, הוא לא נותן שום תשובה רצינית, הוא פשוט מתחמק ועובר לשאלה הבאה. למה אתה חי? תן איזה תשובה, יאללה, תעבור לשאלה הבאה. מה אתה עבור לשאלה הבאה? מה התשובה? למה אתה חי? אחרי המוות אני אדע את זה. אוקיי, טוב. מה אחרי המוות אתה יודע? מה זה נתן לך? לא, כאילו תשובות חד משמעיות, שלא אומרות הרבה, כי אם לא ענו לשאלה, אבל הן משמעות רציניות, ואז אתה פשוט שואל אחר כך עוד שאלה קופצת לך, כי לשכוח את השאלה הקודמת. כפי שאמרתי, אחת הדרכים לעשות זאת, על ידי שבעצם אתה עונה לשאלה ששאלו אותך, אבל אתה עושה את זאת בצורה חכמה ומתוחכמת, דיינו, אתה נותן תשובה שנראית כאילו היא עונה לשאלה, אבל באמת אתה נותן תשובה שיש לה ריבוי משמעויות, כך שבעצם היא לא באמת ענתה לשאלה.
בצורה הכללית יותר, ההגדרה היא שאתה אמור לתת תשובה שאינה מוגדרת, כדי שאומנם מצד אחד הראה שנתת תשובה, אבל מצד שני לא באמת נתת תשובה מוגדרת שאפשר לגלות עליך משהו מוגדר. עכשיו זה מסביר פה איך לעשות את המניפולציה, שאם מישהו שואל אותך שאלה, תיתן לו תשובה שהיא לא מוגדרת, אם תרתי משמע שהיא לא אומרת הרבה, אבל ברמה הפנימית יותר, בסופו של דבר, כל אחד כשהוא שואל את עצמו את השאלות היותר חשובות, התשובות שהוא נותן לעצמו במקרה טוב זה תשובות שלא אומרות הרבה, אלא תשובות שהרבה פעמים אתה בסך הכל חוזר על השאלה במילים אחרות, נגיד למה אתה רוצה להרגיש טוב, כי אני לא רוצה להרגיש רע. זה תשובה חכמה. אבל מה האמת? שזה לא אמר כלום. כי למה אתה רוצה להרגיש טוב? זה כמו לשאול למה אתה לא רוצה להרגיש רע. נגיד, אני לא רוצה להרגיש טוב כי אני לא רוצה להרגיש רע, לא אמרת בזה שום דבר. מסכימים? אבל בתת מודע, מה זאת אומרת למה אני רוצה להרגיש טוב? מה, אני רוצה להרגיש רע? נכון, צודק, אין שאלה. מה אין שאלה? אבל זאת הייתה השאלה המקורית. למה אתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? זאת הייתה השאלה המקורית בכלל. לא ענית לה שום תשובה. או נגיד, מה זאת אומרת למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? כי אני לא רוצה לסבול, אני רוצה ליהנות. נכון, אוקיי. אז זה גם כן לא אמר כלום, כי להרגיש טוב וליהנות זה אותו דבר, ולא רוצה להרגיש שאלו לך, למה אתה לא רוצה להרגיש רע? כי אני לא רוצה לסבול. נשמע תשובה חד משמעית, סגורה, מוחלטת. אבל היא לא אמרה כלום, כי מה זה לא רוצה לסבול? זה בדיוק כמו להגיד לא רוצה להרגיש רע, זה לא אמר כלום. אותו דבר. מה שאני בא להגיד שהבן אדם, את כל המניפולציות האלה, הבן אדם עושה למוח של עצמו כל הזמן. זאת אומרת, השלב הראשון שצריך לעשות כדי להתחמק ולספק תשובות, כאשר אין ברצונך לעשות זאת, היא... השלב הראשון הוא שעליך כן להשיב לשאלה, אם אתה מוכרח סלש מעדיף, אבל על התשובה, לא תשובה שאינה מוגדרת ושאינה מדויקת, אלא תשובה כללית, שאפשר לפרש אותה בכל מיני פירושים ושאפשר לתת לה משמעויות שונות. הדבר הנוסף שצריך לשים אליו לב הוא שהתשובה תהיה תשובה סגורה ולא פתוחה. זאת אומרת, אל תוסיף, שימו לב, אל תוסיף בתשובה מידע שאינו הכרחי שעלול להזמין שאלות נוספות על אותו הנושא. דענו, תחסוך במילים ואל תוסיף מידע שאינו הכרחי, אלא תשיב את התשובה הקצרה ביותר האפשרית שיש בה את המידע הכרחי ביותר לצורך התשובה, ובו זמנית תנסה לוודא שהמידע עצמו מידע סטנדרטי שאין לו יותר מידע משמעויות שונות. מה זה אומר? או שהמשמעויות שלו הן לא מחויבות. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. מה זה נקרא? מה ההגדרה של תשובה סגורה ותשובה פתוחה? תשובה סגורה פירושו תשובה שאתה לא הוספת שום פרט שהוא לא מחויב. אם נגיד, נו דוגמה לשאלה, נתנוגמה שמישהו שואל אותך שאלה שאת לא רוצה לתת תשובה. כמה את מרוויחה? אז אתה יכול להגיד, מרוויחה טוב מאוד. יש לי את כל מה שאני צריכה לדוגמה. אבל אם את מתחילה להוסיף, תלוי באיזה חודש, תלוי בתקופה, אם הוספת מילה אחת שלא היית צריכה להוסיף אותה, עכשיו הזמנת עלייך עוד שאלות. כאילו, אם שואלים שאלה ואתה נותן תשובה, צריך לבדוק איזה מילים בתשובה היו מחויבות, אבל אם הוספת משהו, דוגמה, מה קנית? חולצה. זה תשובה סגורה. מה קנית? חולצה אדומה, תשובה פתוחה. למה הוספת אדומה? לא, שהוספת אדומה, התחלת לנדב מידע, עכשיו התחילו לתחקר אותך, עוד פרטים. יאללה, מה קנית? בגד. מה קנית? מה קנית? חולצה במבצע. למה היא צריכה להוסיף שזה במבצע? הוספת שזה במבצע, עכשיו אתה נתן את המבצע, אין סיפורים, אין סעידנים. אבל בעיה שהוספת מילה מיותרת, משכת על עצמך שאלות. עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר? שגם המוח עצמו, כשאתה שואל את עצמך שאלה, הוא נותן לך תשובה, אבל אם הוא רוצה להתחמק, הוא לא מפתח את השיחה. נגיד, למה אתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? כי זה עושה לי רע. ישר הוא עובר לשאלה הבאה, הוא כאילו לא מתחיל להיכנס רגע, אבל בוא נראה, כלום, כאילו כל כך לא רוצה את השאלה הזאת, הוא כל כך לא רוצה את השאלה הזאת, שאיך שאתה שואל אותו, הוא נותן לך את התשובה הכי קצרה שהוא יכול לתת, כאילו אם הוא יכול לתת תשובה יותר קצרה, נותן תשובה יותר קצרה, רק להיפטר ממך, רק תעזוב אותו מהשאלה הזאת, רד ממנו, הוא רוצה לעבור לשאלה אחרת. שימו לפעמים בן אדם, ששואלים אותו שאלה, והוא רוצה לדבר על זה, אז הוא מתחיל לנדב מידע, מספר, זה. אבל יש לפעמים בן אדם ששואלים אותו שאלה, הוא לא רוצה לתת תשובה, אז הוא כאילו מרגיש מה זה לא נוח עם השאלה, שהוא כאילו נותן לך, הוא כאילו בודק את המילים, נותן לך את התשובה במהירות המהירה ביותר, ושם הוא מעביר נושא.
עכשיו, בתוך המוח של הבן אדם, יש לבן אדם שאלות שהוא לא רוצה, הוא לא רוצה להיכנס פנימה, כי יש שם משהו מסתתר מאחורה. אז הבן אדם שואל את השאלה, אז המוח שלו נותן לו בשנייה, כאילו אפילו לא חושב יותר מדי, כי לחשוב זה מסוכן, איך להם תחשוב, פתאום יכול להיכנס לעניין. כאילו באוטומט, אתה שואל את השאלה, אוטומט, נותן לך את התשובה, נגיד, למה אני מתאמן סליחות אם בכל מקרה אני מת? איך שם השאלה הזאת עוברת לך בראש? בשנייה, קופצת לך את התשובה, מה שאת אומרת, צריך לחיות, וכאילו בשנייה, ונסגר הדיון, ואתה ממשיך לרוץ. אין פה, ואומרים לך כן, אבל עכשיו יש שאליות, תמשיך לברוח. אבל אתה שאלת שאלה, מה התשובה לשאלה? לא קיבלת תשובה לשאלה. אתה כאילו אוטומטית קופץ לך תשובות קצרות, חדות, שלא מוסיפות אינפורמציה, סוגרות את הנושא, אל תשאל, תשתוק, בבקשה, יש לך משימה לבצע, רוץ לבצע אותה. ואחרי שישבת את התשובה הקצרה ביותר, שיש במדע, את המדע הכרחי ביותר והסתמי ביותר, עכשיו, אני גם כן רוצה לראות לכם פה עוד משהו, כי בעיקרון, יש אנשים שאומרים, לכאורה, מה לנו ולסיפורי מניפולציות? מה אנחנו לא מתעסקים בניפולציות? אנחנו לא מנסים לשכנע אף אחד, לא מנסים רמות אף אחד, אנחנו אנשים נשארים, לא? אבל מה שהבן אדם לא קולט, שאין מניפולציה בעולם שהוא לא עושה על עצמו. כאילו, אין מניפולציה שנברא או שלא נברא שהוא לא עשה על עצמו. הבן אדם כל כך מניפולטור שהוא צריך לקחת כלום ולהפוך אותו למשהו. הוא לוקח שני דברים שהם אותו דבר, אומר שהם שניים. על אחד אומר שהוא שניים. אין מניפולציה אפשרית שהבן אדם לא עושה אותה על עצמו. רגע שאתה לומד איך נראות מניפולציות, אחר כך אתה יודע לזהות אותם את זה לעצמך. ואת אומרת, רגע, מה, אני עושה על עצמי מניפולציה? אוקיי. עכשיו עליך, אוקיי. אחרי שישבת את התשובה, עכשיו עליך לעשות פעולה שתמנע את המשך התחקיר הלא רצוי. והפעולה היא או פעולת התחמקות גלויה, כגון, לדוגמה, אני צריך ללכת לדבר אחר כך, או בהנחה שאתה ממשיך את השיחה, קודם כל, אם מישהו שואל לך שאלה, אתה לא רוצה לענות, אתה יכול לתת תשובה סגורה, תגיד, טוב, אני צריך ללכת לדבר איתך אחר כך. כאילו, לחתוך. אבל אם אתה חייב להישאר שם, אבל אתה לא רוצה שימשיכו לשאול אותך שאלות, פשוט אפשר להשתמש במה שנקרא הגנה טובה ביותר היא התקפה. דהיינו פשוט, תשאל אתה שאלה את הצד השני, והשאלה עצמה יכולה להיות החזרה של השאלה המקורית לצד השני. כגון לדוגמה, שואלים אותך מה שלומך, תענה, הכל טוב, ומה שלומך אתה? עכשיו, זאת שאלה שהיא לא מספיק טובה בהקשר הזה. למה? כי אם מישהו שואל לך מה שלומך, אתה אומר לו הכל טוב, אז אמר לו, ומה שלומך אתה? אז הוא גם יכול לשלוף לך הכל טוב ולהחזיר אליך את השאלה עוד פעם. לכן, צריך את השאלה שאתה שואל, להחזיר אותה לשואל, אבל בצורה קצת שונה. מה שלומך? הכל טוב. תגיד לי, ומה חדש אצלך? מה קורה אצלך לאחרונה? כאילו, אל תתן לו בדיוק את אותו שאלה, כאילו, תתן לך בדיוק את אותו תשובה. כאילו, תשאל אותו איזו שאלה כזאת יותר כללית, יותר מפתחת. מה קרה לאחרונה? או מה התחדש אצלך? או איזה דברים מיוחדים קראו לך לאחרונה. כאילו, שאלה יותר כללית כזאת, יותר פתוחה. ואז כאילו, בהם, כאילו, אתה נתת תשובה, אבל לא נעים, הרי שאלת אותו שאלה, צריך לתת תשובה. דיינו, מיד תחזיר את השאלה לשואל, ואם אתה רוצה לגרום לשואל להיות יותר ממוקד בעצמו, במקום להתמקד בך, אז במקום סתם להחזיר לשואל את השאלה ומה שלומך אתה, באפשרותך להחזיר את השאלה ולהוסיף אליה תוספת שיגרום לשואל שיצטרך להשיח, שיגרום לשואל שיצטרך להשיח את דעתו מהשאלה המקורית. לדוגמה, מה שלומך אתה? איך היה בסוף שבוע? איך הסתדרת עם X? כשאתה שואל מישהו מה שלומך, תוסיף עוד משהו. מה שלומך? מה עשית בסופש? שאלה יש שאלה כללית, מה שלומך? שאלה כללית, אתה לא פעם תקבל תשובה כללית, לא. מה שלומך? איך עבר הסוף שבוע? איפה היית בסוף שבוע? איך עבר? זה גם שאלה. איך עבר? טוב רע. מה עשית בסוף שבוע? זה עכשיו צריך לספר סיפור. שגם אתה מחזיר את השאלה המקורית, וגם אתה מוסיף אליה שאלת השכה נוספת. ולפעמים, אפשר כמובן להשיב בשאלת השכה. דהיינו, שלא צריך לחזור על השאלה המקורית, אפשר מיד לשאול שאלה אחרת, אבל לפעמים זה שקוף מדי שיש כאן שאלת השכה, אז אפשר להכניס את שאלת השכה באמצעות החזרה של השאלה המקורית לצד השני, ודרכה להוסיף את שאלת השכה. מה זאת אומרת? אם מישהו שאל לך שאלה, ונתת לו תשובה, ועכשיו אתה רוצה להחזיר עליו שאלה, אז לפעמים, נגיד מישהו שאל אותך, מה שלומך? אתה לא רוצה לדבר איתו על העניין, לא רוצה להיכנס, נגיד, מה קורה אצלך בעבודה? אתה אומר לו, הכל טוב, עכשיו אתה רוצה להעביר אליו שאלה. אז אתה יכול להגיד לו, תגיד לי, ומה קורה עם זה וזה? אז הוא קולט שאתה ברחת.
לכן, אז יש לפעמים שאתה פשוט יכול לתת לו שאלה אחרת ולהעביר נושא. אבל לפעמים אם זה שקוף שאתה מעביר נושא, אז אתה כאילו חוזר על השאלה המקורית ומוסיף אליה משהו שיעביר את הנושא. נגיד, איך אצלך בעבודה? הכל בסדר? תגיד, ואיך אצלך בעבודה? ומה קורה עם אשתך? אתה כאילו חזרת על השאלה המקורית, כאילו כדי ליצור קשר בין השאלת השכר לשאלה שהוא שאל אותך, כדי שזה יראה קשר הגיוני. לא, בתוך המוח גם, כן, יש לך את המקרים שאתה כאילו זה קשור, אבל זה לא קשור. רק נדמה לך, אתה כאילו משלט עצמך שזה קשור, אבל זה לא קשור דבר הזה, לא. ונוסיף. לפעמים כדאי ששאלת ההסחה תהיה שאלה פתוחה, שהשואל לא יוכל להתחמק ממנה בתשובה סגורה ולחזור אליך, אלא שהוא יצטרך לספק מידע לא קצר כדי לענות על השאלה הבסיסית שלך. אבל לפעמים לשאול שאלה פתוחה את הצד השני, זה עלול גם לגרום לכך שזה כאילו יחזיר חזרת השאלה אליך, ויגרום לכך שזה כאילו ייצור לגיטימציה לכך שהוא מתחקר אותך, כי גם אתה שאלת אותו שאלות. זאת אומרת, לפעמים אתה שואל מישהו שאלה פתוחה, דווקא יכול לדפוק אותך, כי אז אחרי שהוא ייתן לך את התשובה המלאה, הוא ישאל, טוב, ועכשיו זה, ומה קורה אצלך? עכשיו זאת השאלה אליך עוד פעם. לכן צריך לשחק עם המינונים, אולי לשאול אותו שאלה שאתה יודע שהוא לא יכול להחזיר אליך, בסוף השיחה, אחרי שהוא נותן לך תשובה, הוא יכול להגיד, טוב, זה לא משנה. כדי לסגור את זה שהוא לא יחזיר אליך עוד שאלה, כי אמרת שזה לא משנה. אוקיי, בגדול המהותי, כאשר שואלים לך שאלה שאתה לא רוצה להשיב עליה, הדרך לקח היא העברת נושא. פשוט להעביר נושא, מהנושא של השאלה לכל נושא אחר. ואת זה עושים בצורות שונות, גם על ידי עטיפה קדמית של תשובה סגורה עם ריבוי משמעויות, וגם על ידי עטיפה אחורית של שאלה פתוחה וחוזר על הצד השני, כאילו במבנה. נתת לו תשובה סגורה עם ריבוי משמעויות, פלוס שאלה פתוחה הצד השני, ואז בעצם עברת הנושא. וראינו שכאשר אתה שואל מישהו שאלה, זה בעצם גורם לו להתמקד בעצמו, וזה סוג של מוציא אותו מפוקוס או מריכוז. כי ברגע ששואלים את האדם שאלה, זה גורם לו להצטרך להיות מרוכז בעצמו, וזה גורם לו להתחיל לחפש תשובה, שזה תהליך שדורש מאמץ מחשבתי כלשהו. וגם מה שזה אומר, שגם אם אתה שואל את הבן אדם שאלה, תשאל אותו שאלה שאתה יודע שאין לו את התשובה בשלוף. כאילו, תשאל אותו שאלה שאתה יודע שהוא יצטרך להתחיל לחשוב על התשובה. כי זה כאילו מסיח את דעתו, מה שהוא רצה לשאול אותך בהתחלה. אם נגיד, שואלים אותך שאלה, בין כמה אתה נניח, נגיד אתה רוצה להעביר נושא, אם אתה תחזיר לבן אדם השני שאלה, נגיד בת כמה את נניח, אז יש לו את התשובה בשלוף. היא לא אתה צריכה לחשוב על התשובה, ואז עוד פעם נגמר הדיון, עוד פעם חזרו אליך, אז תשאל אותה שאלה, שאתה יודע שאין לה תשובה, שאין לה תשובה בשלוף, כאילו שאלה כזאת צריך לחשוב עליה קצת. כמו מה את אוהבת, לא יודע, שאלות כאילו יותר כאלה קליות, יותר מופשטות, לא שאלות, לא שאלות מוגדרות שיש את התשובה באוטומט. בסיכומו של דבר, אם מישהו שואל לך שאלה שאין לו צריכה להשיב עליה, כמובן שבאפשרותך פשוט לסרב בנימוס או לא בנימוס להשיב על השאלה, אבל אפשרותך גם לעשות את זה בצורה יותר מתוחכמת, וכמובן שאפשר להביא דוגמאות שונות, בכל דוגמה אפשר לתת כל מיני אסטרטגיות שמתאימות לאותו המצב. מי עכשיו רוצה לתת דוגמה שניתן על הנושא הזה? מי יש פה שאלה בעולם שהוא לא רוצה שישאלו אותו? או שכל האנשים פה, כל שאלה ששואלים אותם, אומרים אין לי בעיה, לדבר איתך פתוח על כל תשובה שאתה, על כל הנושא. או שיש להם והם לא רוצים להגיד, אתה יודע, אתה גם? אה? או שיש להם והם לא רוצים לחשוף את זה. שאלת השאלה שאנחנו... כן, זה בעצם, אתה אומר, אתה לא רוצה לחשוף מה השאלה שאתה לא רוצה לענות עליה. זה אפשרות, כן. טוב, כתבו בכל הסיטואציות. מה אותו? לא, לא, לא. הוא את הסיטואציה. נגיד... שואלים אותי, מה קורה עם זה שפתחת שזה הכי גמי? יפה, תשובה סגורה, אל תדאג, זה בטיפול. עכשיו אתה מעביר אליו שאלה חזרה. איזה שאלה לדוגמה? תלוי בבן אדם. אתה אומר לי איזה שאלה לשאול אותו? אמר לך מה לענות? אין לך שום שאלה מה לשאול אותו? חושב איתו, ילדים. סתם לשאול אותו שאלה לא קשורה? משהו שיראה קשור. לא, קשור לנושא שאני מדבר עליו, שהוא רוצה שאני אטפל בו. אתה לא רוצה, אתה, בוא נקח תומה, הוא שואל אותך, מה עם זה וזה שהבטחת שתטפל? זה נגיד הוא אומר לי... אתה לא רוצה להיכנס לזה, נכון? מתי זה יהיה מוכן? יש צפי? הצפי, יש צפי שזה בקרוב יהיה מוכן. זה לא אומר כלום אבל. גם נראה לי השאלה זה מה התוכניות שלך לגבי זה. או, זה בטיפול בשלבי סגירה. אני שלה בסגירה, מי יודע?
אוטוטו, אחרי הבחירות. בקואליציה הבאה, כשתהיה קואליציה יציבה. הלאה, עוד דוגמא תן. איך אני מגיע לדיזינגוף? אה? איך אני מגיע לדיזינגוף? מה, אתה לא רוצה לתשובה לשאלה הזאת? כן. למה לא? כי אין לי כוח עכשיו לעצור ולהסביר. אני לא מכאן. לא יודע. למרות שמצד שני, אם אין לך כוח לעצור להסביר, גם אתה לא צריך לתת לו תשובה. פשוט תמשיך ללכת, תתעלם מהשאלה. מה, לא קרה לך ששאלו לך שאלה, פשוט התעלמת? פשוט תמשיך ללכת, לא שמעת. המסוכן. המסוכן. איפה אתה עושים? אוקיי, אתה לא מתחם את התשובה. עוד דוגמא תיתן. למה אתם לא מקבלים אותי לעבודה? ואתה לא רוצה לתת תשובה? אתה רוצה, אתה יודע, כי הוא לא מתאים, נגיד. אתה רוצה להגיד לו בפרצוף, עכשיו אתה לא מתאים, כי ככה... כן, אין לו ביקוש כרגע, מה... לא, ראיינת את הבן אדם. יש לנו המון שיקולים, המון עניינים, וחוץ מזה, גם יכול להסיר אחרות מעצמך, להגיד זה בגלל מישהו אחר, זה לא, אני מקבל את ההחלטה, זה מישהו אחר. תטיל את התיק על מישהו אחר. תגיד, יש אלוהים, הוא אחראי למה שאני רוצה. אתה צם ביום כיפור, אני... תגיד כן. למה להתבקח? תגיד לו כן, תמשיך הלאה. כן. טוב, לא נעשה את זה. זה דוגמה חיה שזה... כן. דוגמה שמעשית שהייתה, אני עושה מצאות לשפיות. הדוגמה הייתה ש... כשאני התקשרה אליי... לא. היא רצה לדעת איפה אני. אני לא רציתי לגלות לה, אז ככה הלך השיחה. שאלה אותי, איפה אתה? אז אמרתי לה, אני לא רציתי לגלות לה. אמרתי, אני לא בבית. שאלתי, אז איפה אתה? אני נמצא בשום מקום. לא, לא, באיזשהו מקום זה שקוף שזה לא תשובה. זה שקוף שזה תשובה מתחמקת. איפה אתה נמצא? אני בסידורים מדבר איתך יותר מאוחר ומנתק. לא. דוגמה. או איפה אני נמצא? בסידורים. ממש בתשובה כללית שאי אפשר להוכיח שהיא לא נכונה. יש בעוד בקליטה, תתנתק, תתנצל שיש בעוד בטלפון. לא, רגע, אני רוצה להסביר את הזמן. איפה אתה יודע מה הוא רוצה? אני מסביר עוד פעם, אני מסביר. יש בן אדם שהוא אומר, איפה אתה נמצא? אני עכשיו מגיע. אתה מחליט לו מה הוא רוצה? עוד פעם, יש בן אדם, יכולה להיות סיטואציה שבן אדם לך, תקשיב, איפה אתה נמצא? והוא עכשיו אומר, איפה שאתה אומר לו שאתה נמצא, הוא אומר לך, תקשיב, תן לי את הכתובת, עכשיו אני מגיע, עכשיו. עכשיו, אם בן אדם רוצה עכשיו לדעת איפה אתה נמצא, אתה צריך להחליט, או שאתה נותן לו איפה אתה נמצא, או שאתה אומר לו, אני לא יודע איפה אני נמצא, נגיד, אני בדרך ל, ועובר למקום אחר, או מה שזה לא יהיה. עכשיו, השאלה היא, כמה בן אדם השני באמת רוצה לדעת איפה אתה נמצא? רגע. השאלה היא, כמה הוא באמת רוצה לדעת? עכשיו, אם זה בן אדם שהחליט שהוא רוצה משהו מסוים, אז יש פה קונפליקט. זה נכון. אני אגיד לך איך נסגרה על שיחה. אז זה המשך ככה שאמרתי, נמצא באיזשהו מקום. אבל איפה אתה? איפה אתה? אז אמרתי... לא, אבל זו תשובה לא טובה. כי זו תשובה שלא אומרת כלום. מה זה משנה? לא. אני מבין מה אתה אומר, אני רוצה לך משהו. שאומרים איפה אתה באיזשהו מקום. לא, תקשיב. השאלה מה מהות השיחה, זאת אומרת, אם שואלים אותך איפה אתה, נגיד איפה אתה, אז קודם כל, אם אתה אחר כך הולך להגיד מה זה משנה, אז למה להגיד בהתחלה באיזשהו מקום? אפשר להגיד בהתחלה, למה את שואלת? מההתחלה תיתן את הלמה את שואלת, למה את שואלת באיזשהו מקום? למה אתה מתחיל להתגונן, ואז שלא, לא, אבל איפה אתה? ובסוף להגיד, למה את שואלת? תגידי, הכל בסדר אצלי, למה את שואלת, מה אצלך, הכל בסדר בבית? תעביר את השאלה לשם. אולי, אבל איפה אתה? מה קרה? מישהו מת? זום את השאלה עוד פעם חזרה. לא, אני אבל רוצה לדעת, למה? מה קרה? את הולכת להתאבד, צריך לכתוב צבא, אני בסדר, אני אגיע עוד שעה. מה קרה? עוד פעם, כי אם אתה בכל מקרה לא הולך את התשובה, ואת יודע שהשם לך לבריד, והאסטרטגיה שלך מלכתחיל הזה, להגיד לשני למה אתה שואל, אם מה שעומד בינך לבין בג'רם זה למה אתה שואל, אז מהתחלה תשאל למה אתה שואל, ולא רק למה אתה שואל במובן של להחזיר אליך את התשובה, אם תשאל,
למה את שואלת דוגמה? למה את שואלת? זה גידו לך, כי אני רוצה ככה וככה. תשאל, למה את שואלת מה קרה ככה וככה? כאילו אתה כבר מכניס גם הנחה שאומרת, הרי לא יכול להיות סתם שואלת, כנראה שקרה משהו. ואם לא קרה משהו, את לא צריכה לשאול. למה את שואלת מה, יש איזה בעיה? מה את שואלת? אל תדאגי, אני אחזור. לא יודע, כאילו, תבין מה אני מתכוון.